קטנות. אפשר להרוויח את העולם הזה ובגדול, לחיות חיים טובים ומאושרים, גם בגשמיות, אבל עם ברכות. אפשר לאכול מאכל טעים ולברך עליו, לשתות משקה טעים ולברך עליו. אפשר ליהנות, אפשר לרקוד, אפשר לשמוח, אפשר הכל. והכל עם ברכות, הכל מצוות. ואפשר מכל דבר, אפילו הגשמי ביותר, לעשות מצווה. כשאברהם אבינו מארח אורחים והוא עומד בן 99, כחום היום אחרי ברית מילה ביום השלישי, זה הכי כואב, הוא מחפש אורחים. והקדוש ברוך הוא בשביל להכניסו לאוהל בחזרה מוציא חמה מן הרתיקה, והוא לא נכנס. והוא רואה 3 ערביים שהם היו המלאכים שבאו אליו ונדמו לו כערביים, עובדי עבודה זרה. הוא מכניס אותם לביתו, הוא רץ אל הבקר, הוא שוחט, עושה הכל בשביל לעשות הכנסת אורחים, גומל חסדים. זה יהודי. מה הוא מאכיל אותם? 3 לשונות בחרדל. מכל שור הוא מוציא לשון. טוב, תיקח לשון אחת חלק ל3, זה גדולה. לא. גמילות חסדים ב100%. אתם יודעים מה היה באותה שעה? בשעה שבאו הערביים, הקדוש ברוך הוא היה איתו. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא פתח האוהל. וכשהוא ראה את הערביים, מה אומר לקדוש ברוך הוא? אל נא תעבור מעל עבדיך. סליחה, אני לא יכול לדבר איתך כרגע. יא ישראל, חייבר חייבר, אינה والله جيش حيدر. יא ישראל, חייבר חייבר, אינה والله. יא ישראל, חייבר חייבר, אינה والله جيش حيدر.